Alan, meine Name. אספר לכם על אקורד. אקורד שנקרא AM. AM, כולם מכירים את האקורד הזה. בואו נקשיב לאקורד. הגיטרה לא הכי מכוונת. AM. מה זה AM? A זה שם של צליל שנקרא לה. זה הצליל החמישי בגיטרה. M קטנה לידו, הכוונה שהוא מינור. יש שני סוגים, יש מינור ויש מז'ור. יש לה מז'ור ויש לה מינור. לה מינור נשמע ככה. לה מז'ור נשמע ככה. את לה מז'ור אתם בטח מכירים מזה. את לה מינור אתם בטח מכירים מזה. הייתה לי פעם מחשבה לקרוא לאלבום הראשון שלי AM. למה? היו המון שירים שהתחילו באקורד הזה. דבר שני שקרה עם האקורד הזה, נקלעתי בחיי איזשהו מקום שכל מיני חבר'ה שהתחילו לנגן, היום נקנים המון שירים שהיו נשמעים אקורד, כאילו שירים של שני אקורדים, נגיד כאלה. עכשיו העניין הוא שכל האקורדים שהם ניגנו, או כל השירים שהם ניגנו, היה ב-AM, זה התחיל ב-AM. עכשיו בשלב אתה כבר, האוזן שלך מתעפת, כל השירים נשמעים אותו דבר. AM זה שירים, זה אקורד המדורות, זה האקורד הראשון שאני למדתי. לא מינור, AM. זהו, רציתי פשוט לספר לכם, שככה קוראים לאקורד הזה. AM, האקורד לא רע בכלל, אפשר לעשות עליו מלא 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 דברים. אתן לכם איזו דוגמה, שתוכלו ככה אולי לשבת, דוגמה מאוד מעניינת, הוא נקרא, זה AM עם בס שהוא נע. מה הכוונה? מנגנים את האקורד, עושים את האקורד ככה, זה האקורד, ואנחנו כל פעם מנגנים, עושים ארפג'ו, מלמעלה עד למטה, ואז כל המטר הזה, מנגנים את המטר הזה, ואחרי את המטר הזה, מנגנים את המטר הזה, וחוזרים למטר הזה. זהו, זה נשמע ככה. עכשיו, במהלך הזה יש טריליון שירים. טריליון. בואו ננסה ככה, נזכר עכשיו, נראה כמה שירים אני יכול לנגן ככה. עיירה בדרום, יום שלישי בערב, פעמיים כיתור, במתנס נתחתנים. There must be some kind of way out of here. Said the joker to the thief. Melancholy, on a gag, עומד מול חצי ירח מוטרף. פקסמן עמד בפינה מבויש, הוא אמר שזה תפקות עמדי. וככה הלאה והלאה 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 והלאה. אז זהו, אז אני אחזור להתחלה. האקורד שאנחנו מדברים עליו זה האקורד AM, לה מינור, בנוי משלושה צלילים, לה, דו ומי.
הצילים שלו הם כאלה. יש לו חבר שנקרא לה מז'ור, שהולך ככה. אז קחו לכם את הזמן, תתאמנו על זה, זה מגניב. ותחפשו כל מיני וריאציות. שיהיה לכם סופש מגניב.